מטופלים שבאים אליי מפרסום בגוגל, מספרים שהסתכלו על הדף, התרשמו, הסתכלו לסרטון שאני מסביר, התרשמו בסרטון הזה, והבינו שזה המקום שהם צריכים לפנות. שמי דוקטור מיכאל בז'וליאנו, אני מתעסק ברפואה אסתטית מעל 25 שנה, ובמיוחד במקביל מתעסק בהגדלת איבר המין ללא ניתוח. התחום הזה לאחרונה הוא מאוד קשה מבחינת הפרסום, בגלל שיש הרבה מתחרים בתחום הזה. עם צחי מגוגל מדיה אני עובד מעל 8 שנים, ולפני כן התעסקתי בפרסומות במקומות אחרים, כמו פייסבוק, אינסטגרם. גוגל הוא מכסה כמות יותר גדולה של מטופלים פוטנציאליים. בפייסבוק זה קופץ לכל אחד רנדומלי, מעניין אותו, לא מעניין אותו, הוא יכול למחוק, הוא יכול לצאת מזה. לעומת הגוגל, שבן אדם שמחפש, הוא מוצא את הספציפי תחום הזה. כשהתחלתי לעבוד עם צחי, כמות הלידים גדלה משמעותית, לידים איכותיים לעומת הלידים ממקומות אחרים. הוא עושה את הדף נחיתה, הוא עושה מעקב לדף הזה, הוא מקדם אותו, הוא שומר על המקום שלו בטופ של הגוגל. דברים כאלה שקשורים ממש לאיכות של הלידים ואיכות של הפרסום. כשמגיעים לידים איכותיים, זאת אומרת, בן אדם יודע מה הוא מחפש, מה הוא רוצה, ומה הוא רוצה לקבל מזה. לעומת הלידים, נגיד, סתם דוגמה שקופץ בפייסבוק, הבן אדם אין לו מושג בכלל, הוא שואל, תספר לי מה אתה רוצה, מה אתה עושה, במה אתה מתעסק, הם פשוט מבזבזים זמן שלי. מטופלים שבאים אליי מפרסום בגוגל, מספרים שהסתכלו על הדף, התרשמו, הסתכלו לסרטון שאני מסביר, התרשמו בסרטון הזה, והבינו שזה המקום שהם צריכים לפנות. אני סומך על צחי, ואנחנו מדי פעם מדברים בטלפון איך לקדם את זה, איך לעשות שינויים ספציפיים בנושא של הפרסום. אני מרגיש שאני בידיים טובות, ורוב הזמן אני נמצא בטופ של המנוע חיפוש בגוגל. לצערי יש רגישות לנושא הזה גם בגוגל, גם בפייסבוק, גם בטיק-טוק, גם באינסטגרם. צחי יודע לעקוב את כל הפינות האלה כדי שיופיע בצורה נכונה. אני ממליץ לפנות לכל אחד שרוצה אמינות, רוצה פרסום איכותי, עם קידום נכון, עם קידום מקצועי, לפנות לגוגל מדיה.